איפה הצלמן באמת? תקראו לו. אין רמקול, אבל מה שנעשה, תעשו שקט, שקט דממה. תקראי את הדרך. תקראי לך. אנחנו רוצים לשמוע את הסיפור על האל. למה אני שמעתי את זה, אני התפוצצתי מצחוק. עכשיו אני רוצה שכולם ידעו. אתה לא יודע על האל. יופי. אתם רוצים לספר? קדימה. דממה. על האל. ביי. יאללה. في الحلب أنا يلي بقول الحلب في الحلب إذا لقحنا وده كسرنا وده هذا قدر هذا إحنا هذا الشركة كسرنا كذا حلب ودم ماله أمر ما تعطي كحدا الثانية للربع الربع لا تعطي وده الثانية ها كيف أنا لو دعت أبغى ربع بشوي ربع بيجي الحمد لله أبغى الربع أمر ما الربع فوق أصحابنا وده أقول الحمد الثاني أبغى الربع جلادي أمر الربع فوق قال الحوالي تبي السريع والصبح هذا المضيفة هذه النوتة كانوا لتحنا لا رضعوا تفوز عليه أنا حاجة لا تفوز الريشو ما تفوز الشيء وعوضوا حوالي شعر على أحد أحد حموا على كانوا بيتا كانوا ما لعبوا كشرنا موتو ساقة كشرنا تزود الله قفش الله ونشأ أنا حرك كلها مسكينة ما تشوفش لا ما تشوفش محيرته شي حمر بيوصلها يدهم مقل كحيل هو على اللي عايزة حمر هو لا تحنط ايجاز وكان يتحمر تحن ازح ورسل على كحدة وتقول لا يحين أنا أجيبهم ما بيتهم لا ولا يبركين هل هم ركبين لو ركين أمرتهم يقعدون أنا لك شروطه فأنا خلابي أوتو يفتح التحمر يفعل محرك الحمر אני לא שומעת, ולמה? הכמות של בני אדם, אז העולים היו דמים. אני יפה בחוק. איפה קבלת שושנה? כל הכבוד לך. מיכל, רגע מיכל, שתספר את הסיפור על השלישייה. אוקיי, רוצים לשמוע פה את הסיפור על השלישייה? כן! יאללה. רגע, חנן תספר על השלישייה? על מי? לא, היא תספר, למה היא ביקרה אותה. כן, הגיעה הזמן. אמרו לי תאומים, יש לך תאומים, כל הזמן. ידענו בסדר. אחר כך הגיע הזמן של הלידה, יאללה לקחו אותי, תודה אותי, הלכתי גדה על בטן שלי ככה, רציתי את בטן שלי לעוד ככה, הגענו לבית חולים, נכנסו אותי לבית חולים, אני הלכות ביתה כולה. כן, כולה. שמו אותי לרובר, הביתה. בבית חולים. ממי. איפה בית חולים? כן. איזה? איפה? הייתה לידה, הראשון. לידה.
שניים לא ידעתי איך شو اسمش؟ אבא, זה נוסף רגע. שניים לא ידעתי איך... שניהם האחרים לא ידעו איך רק הראשון יקדימו אותי. אחר כך אני מתעוררת על ההרדמה. אני אומרת, יש לי אחת השניים. שלושה. אמרתי, אני לא רוצה אותם, תקחו שניים בשבילך, מה אתה אני גם עוד אומרת. אחרי גם אחד היה קטן, שמו אותו כן. הביאו אותם להניב אותם. אמרו, אנחנו נביא אותו, טוב? אמרתי לו בסדר, קראו לי אותו, הביאו אותו כדנגל והפתוח רגע פרצוף שלו, חי רגע פרצוף שלו, כולם מקערות ככה, אמרתי בסדר, הביאו אותו, אחרי כמה ימים, את הברית שהיה במועדון שישראל ישעיהו היה במועדון הבצריף שהיה אמרו לי תגלה להם אברהם ויצחק ויעקב, אמרתי לי יצחק בבית. עכשיו לך יש סיפור, לא, שאת ביקרת. תגידי להם אחת עמי, אחת ישראל ואחת חי. עם ישראל חי, אמרתי, איזה יופי. תפס, קלט, נקלט. בן גוריון, לא? מי את השם עוד מרגלית, זוכרת אותה, נשים לא, מרגלית. לא, היא אמרה לה את אמא, תספרי את הסיפור שהלכת לבקר אותה. כן. יאללה, אבל היא מספרת עכשיו. רגע. בוא נספר. שהיא ילדה בגרעון. לא משנה. המדריכה שלנו, שהדריכה אותנו, זה הייתה ברכה מדעי. אמרתי לה, איך, אמרה, את צריכה ללכת לבקר אותה, תבקרו אותה, תלכו. אמרתי, טוב, מה לוקחים? אמרה, תראי, תעשי לך חתיכת שלי, תעשי עוגה. לא יודעים איפה אני. לא יודעים מה? תראי, אז בסדר, אמרתי לה, טוב, בסדר. תעשי אני והוא, איך נלך? כאן טוב, תשמעי, אני הולך לתל אביב. תבואי לבית לי, אני אדם, אין שעון, אין טלפון, אין תתאהי, איפה? אני הלך חכה לבית לי. הגעתי לבית לי. אני הלך לבית לי. לא אמר לי איזה שעה הוא יחזור. בערב. לקחתי את עצמי והלכתי לקדם. הגעתי לתחנה, אני מגיעה. שאלתי איפה בית חולים, איך מגיע לבית חולים, גם תלכי מפה עד השוק, מהשוק תלכי בפנים. זה מרחק, באמצע העיר. באמצע העיר. איפה אני אלך? אני שואלת, תכנסי, אמא, شدك لمعنا بنتلحت وبحضر جلا وبنباع هذا في التحرير هذا أنا محكمة حتى ولا مدير التحرير ولا شعار ليلى ليلى أنا رعيبة